כל כמה ימים היה יוצא משלוח של כמה מאות איש. אנחנו נסענו במשלוח מספר 8. אבא ואמא והאחיות אמרו ללכת לצד זה, והצעירים לצד הזה. בערב לא ראינו את ההורים. איפה ההורים? אמרו לנו הוותיקים, אל תחשבו על ההורים שלכם, ההורים שלכם כבר לא קיימים. מה? כולם הלכו? כולם זה? ולא נראה אותם יותר? לפני שנכנסתי למחנה, לקחתי 20 תמונות, עטפתי אותם בממחטה. בערב, כשהייתי הולך למיטה, הייתי מוציא את התמונות, מסתכל. זה אבא שלי, שמשון, ואחת האחיות שלי. זה אני עם שתי האחיות, מרי ואלאונורה. הייתי מקבל איזה קשר עם המשפחה. זה האח הצעיר, צדיקו. אני לא יכול לשכוח אותו. אני מדבר ואני בוכה. רק כשאני מרגיש את השם שלו. ב-44 אני חליתי, שלחו אותי לבית חולים. דוקטור שמעון לוביש אמר לי, אני אחזיק אותך במחלקה כמה שאני יכול. עברו 50 שנה עד שפגשתי את הרופא פעם נוספת. הוא הציל את החיים שלי. אם מישהו בהתלהבות הזאת נותן לי מכה ואני נופל, אני לא קם. כל כך חלש הייתי. בינתיים אמרו, מי רוצה לבוא לשוודיה? אמרתי, אני רוצה לשוודיה. הייתי 4 שנים בשוודיה. הנה, זה אשתי, אלווירה. אנחנו התחתנו בישראל, הקמנו משפחה. יש לי 3 נכדים. בשבילם, איך אומרים, מה שאני אומר להם זה קדוש, אני סבא מצוין.